היי, אני קרינה, אני בת 23. אני עוברת אצל ולריה טיפולים להסרת שיער. יכולה להגיד בכנות שכבר מהטיפול הראשון ראיתי תוצאות. אחרי הטיפול השני כבר כמעט הפסיקה לי הצמיחה של השיער. אני נהנית בטיפולים, זה לא כואב, זה מהיר, יש כבר תוצאות מיידיות. ובסך הכל כיף גדול להגיע, לצאת צ'יק צ'אק ולהמשיך ביום. אני באמת ממליצה מכל הלב והאהבה להגיע לוולריה החמודה, המקסימה והמקצועית.